היי חברים, מה קורה? אז אנחנו בעצם בחלק השני של הסרטון. החלק הראשון של הסרטון דיבר על פוליסות עסקיות. איזה סוג פוליסה עסקית? הפעם דיברנו על החזרות. דיברנו על עצם זה שהרבה יותר כדאי ומומלץ בחום לשים 60 ימי החזרה. הרבה הרבה יותר כדאי ומקדם. שלב הבא, בעוד משהו שאף אחד לא עושה. אני רק רוצה שתקבלו קצת מוטיבציה מהסרטון הזה. רוב העולם, רוב סוחרים באיביי לא יודעים מה הם עושים. וכל אחד פה שהוא מתחיל בתחום, ואומר, מה, למה שאני אצליח, יש עוד מיליון כמוני? לא. אין עוד אף אחד כמוך, כי אף אחד פה לא יודע באמת את, איך לעבוד באיביי בצורה נכונה. והסיבה שהרבה אנשים לא מצליחים, זה כי לא היה להם את הידע הזה, ובשביל זה יש לכם אותי כאן, ובאמת יותר משמח לעזור, אז בוא נמצא פה עוד טריק, עוד הגדרה הכי קטנה ופשוטה, בפוליסות עסקיות, שזה הבסיס לכל המוצרים שלכם, ולקידום שלהם, ממש כמה הגדרות פשוטות, שיקפיץ אותנו, ברמה מאוד מאוד גבוהה. אז בואו נשים לב, Return shipping will be paid by, זאת אומרת שההחזרה תשולם על ידי, או הבייר, הקונה, או הסלר, שזה אנחנו. סלר בסוגריים free return, זה מה שיופיע ללקוח, ברגע שאותו מוכר, בעצם נותן free returns. עכשיו שימו לב, הספקים שלנו, שאנחנו נעבוד איתם, רובם הגדול, שוב, אני לא מכליל, ספקים שיש איתם בעיה בהחזרות, ואתם צריכים לבדוק את זה מראש, כמו למשל, פוליסה חדשה בהום דיפו, יהיה בעיה עם החזרות חינם, אז אני אישית לא שם החזרות חינם שם, שימו לב, תבדקו, טוב טוב לפני שאתם עובדים, אבל אני מדבר איתכם על הרוב הגדול מאוד של הספקים, מה אני אישית עושה, ואתם, אני מאמין שאתם תראו גם עלייה גדולה במחירות, ואתם תבינו לבד למה זה מאוד מקדם. אז בואו נסתכל ככה בפרספקטיבה של קונה. תמיד תחשבו מה הקונה היה רוצה. כל תלמיד שלי שאני מלמד אותו, לפני שאני מלמד אותו למכור, אני מלמד אותו לקנות. כי אם אתה מבין את הפרספקטיבה של הקונה, אתה יודע איך למכור לו בצורה הטובה ביותר. עד שלא תהיה בנעליים של הקונה שלך, אתה בחיים לא תדע למכור לו בצורה הטובה ביותר. עכשיו, אחד הדברים שמאוד מאוד מעצבנים, ב-eBay, זה לראות שהשיפינג, שההחזרה, תהיה על חשבונך. למה מי מת? והרבה אנשים שרואים, אז רואים, טוב, אמנם המחיר שלו טוב, אמנם הוא נראה מוכר טוב, אבל אם יהיה תקלה, לא בא לי לשלם את ההחזרה, וזה הגיוני מאוד. אז באמת זה גם אחד הדברים שאנחנו נרצה להימנע מהם, וחבל. אז בואו נרצה להגיד לכם בדיוק מה הולך לקרות. נגיד, עכשיו יש לנו מחירה, וסתם לצורך העניין, אנחנו עובדים עם אמזון. כל חברה גדולה גם דרך אגב, ברגע שיש בעיה, והבעיה היא באשמתם, כמו למשל, המוצר פגום, וסתם, נגיד, קנינו מקלדת, יש לנו ספק בשם אמזון. המקלדת פגומה. הלקוח שלי קיבל פגום, אז הוא אומר לי, טוב, המקלדת פגומה, מה אנחנו עושים? עושים העתק הדבק למה שהוא רשם לנו, באים לשירות הלקוחות באותו האתר, נגיד אמזון, סתם אני זורק דוגמה, מדברים שירות הלקוחות בצ'אט, אנחנו רואים מוצר פגום, מה תמיד הנציג יגיד לנו? טוב, אין בעיה, או שיפצה אותנו כספית בלי להחזיר, שזה המקרה הכי טוב שיכול להיות, או שהוא יגיד לנו, טוב, אני שולח לך, תביא את החזרה, אתה תשלח לי בחזרה, את המוצר, כמובן שהמשלוח יהיה על חשבוננו. עכשיו, למה שזה יהיה על חשבוננו? כי הטעות היא שלהם. המוצר פגום, לא באשמתי, באשמתם. ולכן, ההחזרה תהיה בחינם. ורוב הספקים שאנחנו נעבוד איתם, היום בשוק, רובם נותנים החזרות בחינם. כמובן, אם הבעיה היא שלהם, לא שלנו. אתם מבינים? זה לא סתם שטות טוב, בא לי להחזיר. אם המוצר פגום, זה אשמתו. של המוכר בתוך אותו אתר שאתם קניתם, הספק שאתם עובדים איתו, ההחזרה תהיה על חשבון הספק. שוב, אני לא מכליל ברוב הגדול של הספקים, תבדקו את זה מראש. אז אחד הדברים שאנחנו מאוד מאוד נרצה לעשות, אם אנחנו באמת עובדים ספקים כאלה טובים, לשנות את זה לסלר, free returns. עכשיו, גם פסיכולוגית, זה נראה יפה, זה ויזואלית ופסיכולוגית, פרי יותר, תמיד אנחנו רואים פרי, אנחנו שמחים בעין, כאילו זה הגיוני, אנחנו רואים משהו חינם, בום, אנחנו, טוב, אני בא לשם, וזה גם יופיע ב-eBay, כפרי יותר, אז אתם תראו מין תווית כזאת קטנה, בצד ימין, ליד כל מוצא, אנחנו נחפש ממש עוד מעט, שתבינו איך זה נראה, ועכשיו בואו נסתכל על זה ככה, אני
רוצה לראות לכם דבר קטן. נכנסתי פה לאחד המוצרים מקודם, ואני שמתי לב על המוצר בקטגוריה הזאת של הביגוד. 30 ימי החזרה שוב, כמו שאתם רואים, אף אחד לא שם 60, ו-Buyer Pays for Return Shipping. הקונה ישלם על ההחזר. אז תחשבו, אמנם מחר 1639, אבל תחשבו כמה קונים הוא פספס, שנכנסו, אמרו, טוב, הבן אדם לא מחזיר לחשבונו, שיקפוץ לי, ביי, אני הולך לסוחר הבא שכן נותן לי. תחשבו כמה לקוחות הוא פספס וכמה הוא יכל להיות מקודם, רק על ידי ההבנה הפסיכולוגית של לקוח, יותר מזה באיבי. בואו נחשוב, נעשה קומבינציה מלאה. איבי רוצה את מה שהלקוח רוצה, הלקוח רוצה את ימי המשלוח המהירים ביותר, ימי החזרה הארוכים ביותר, והוא ירצה גם את השילוב האולטימטיבי של החזרות. חינם. ואם אנחנו ניתן את זה ללקוח, אין פוליסה חזקה יותר באיבי מהפוליסה הזאת. כמובן, לאותו ספק שאנחנו עובדים איתו. שזה יתרון עצום. זאת אומרת, שנגיד עכשיו, אני מעלה מוצר, עוד בן אדם מעלה מוצר. אני שם free returns, הוא שם buyer pay. eBay ישים תמיד אותי רמה אחת מעליו. תמיד אני אופיע תוצאה אחת מעליו, לפחות, אם לא יותר. בגלל העניין הזה, כי לקוח רואה free returns, הוא יש לו קונוטציה חיובית. הוא מתחיל לסמוך, יגיד, טוב, אני ראש שקט, ביי, סבבה, אני איתו. והכנל eBay. eBay קדם אותו ברמה מאוד מאוד חזקה. אני חוזר פה קצת אחורה, ובואו נשים לב, מצד שמאל, למטה, כמו שאתם רואים פה, זה נקרא item specific, זה פילטורים, אני דיברתי איתכם על זה לפני 3-4 סרטונים, בואו נראה כמה תוצאות חיפוש יש לנו, 5 מיליון בערך. בואו נראה כמה אנשים פילטרו את הפילטור הזה, seller free returns מתוך 5 מיליון קונים. אני יורד למטה, וכמו שאתם רואים פה, Delivery Options Free International Shipping, נראה עוד טיפה Show Only Free Return, זאת אומרת שזה יראה לנו אך ורק, החזרות חינם, אך ורק את כל מי שסימן בפוליסה שלו, Free Return, אז בואו נראה כמה מתוך 5 מיליון אנשים. סליחה, אופס, לא קטנה. Free Return. רק 228 אלף מתוך 5 מיליון. אתם קולטים, זה אשכרה כלום, לדעתי חישובים שלי ככה זרזים, 2%, 3%, משהו כזה, זה פשוט כלום מתוך כמות הליסטים שיש באוויר, פשוט כלום. יותר מזה, בוא ננסה לבדוק עוד איזה משהו קטן, על הדרך, למה לא? מקודם בטעות לחצתי על פרי שיפינג, באמת זה היה בטעות, בוא נראה מ-5 מיליון קונים, בוא נראה כמה יצא לנו שבאמת, כמה מוכרים באמת שמו לנו את זה. מתוך 5 מיליון תוצאות חיפוש, רק 1.5 מיליון שמו פרי שיפינג, למרות שרוב הקונים בו מחפשים פרי שיפינג. תבינו, אתם קיבלתם ממני את הקומבינציה החזקה ביותר לבניית פוליסות עסקיות. אף אחד בעולם לא עושה זה. נגיד עכשיו ננסה לעשות שילוב של פרי שיפינג, ובואו נעשה פה גם שילוב של פרי ריטרנס. בואו נראה, הגענו ל-204,000. משם תנסו גם בעצם להגיע לקומבינציה של 60 ימי החזרה, וואו, זה יהיה פשוט נדיר שנמצא דבר כזה. אגב, זה מה שאנחנו נראה, free international shipping, זה מה שיופיע ללקוח, במידה והוא קונה מכם ממדינה אחרת, free return, זה מה שהלקוח יראה ברגע שהוא עוד שנייה ייכנס למוצר שלכם, זה מה שמופיע פה לכולם, זה מאוד מאוד מושך ואטרקטיבי ללקוח. סתם נגיד נלחת על זה, אני סקר לראות, שימו לב, 30 ימי החזרה. אז גם אם מישהו עשה את זה, ועשה גם את זה, גם את free returns וגם free shipping, הוא לא שם את ימי החזרה הטובים. אתם מבינים בכלל כאילו שהסיכוי שיש מישהו שבאמת עובד פצצה, עם כל הקומבינציה המלאה, הוא ממש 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 נמוך. גם הוא, שהוא סוחר ענק באיבי, כבר כמה שנים לדעתי, יש לו 13,000 פידבקים, 30 ימי החזרה. תבינו שאין רמה גבוהה באיבי, תכניסו לכם את זה לראש, אתם יכולים לנצח פה כל סוחר, כל סוחר פשוט. כמובן שיש כאלה קשים יותר, קשים פחות, אבל אף אחד לא יהיה ברמה שלכם מהסרטון הזה והלאה, משני סרטונים האחרונים והלאה יותר נכון. אז אני מקווה מאוד שאהבתם את הסרטון, דבר קטן כמעט ברח לי,
שלא נשכח, גם replacement or exchange, אם אתם רוצים, גם הספקים אתם יכולים להתמקח איתם, לאופציה או replacement או exchange, בעצם או החלפה, נגיד מקלדת נשברה, מקלדת חלופית, או פשוט מקלדת שונה, לא אותו דבר. זה גם האופציה שאני אישית שם את זה בפוליסה שלי, למקרה והלקוח ירצה להשתמש גם באופציה הזאת, כי ברגע שאני פותח את עצמי לעוד קהל לקוחות, עוד קונים מגיעים אליי, שזו אופציה שגם אגב אין לה הרבה אנשים, וכמובן בצ'אט, עם אותו ספק שתעבדו איתו, ספקים טובים שאני אישית אמליץ לכם ממש בקרוב, כן יהיה אפשרי לעשות את אותה אופציה. כנראה פה שימו לב, International Returns Accepted, גם זה תלוי בספק שתעבדו איתו, אז בקיצור, ללמוד את הספקים שלכם, ולהתאים את הפוליסה לאיביי, לפוליסת עסקאות באיביי, ותנו את הטאצ' האישי משלכם, כמו שעכשיו הסברתי לכם פה, כל מיני טריקים וקידומים, שימו לב, זה הדומסטיק, זה המדינה הראשית, כמו eBay.com בארצות הברית, וזה אינטרנשיונל, באופן בינלאומי, מכירות בינלאומיות, כמו למשל מאלי אקספרס. אז תודה רבה לכם על ההקשבה, אני אשמח מאוד אם תיכנסו לקבוצת הפייסבוק שלי, תירשמו eBay Dropshipping, יהיו זה הכוונה להצלחה, יש פה כל כך הרבה מידע, באמת טובי המנטורים, המומחים בתחום, נמצאים פה, שימו לב כמה שאנשים אוהבים לעזור פה. כל אחד פה שבאמת מרגיש עבוד, יכול למצוא לו פה בית חם, חינמי, באהבה, שאתם יכולים לעזר בו, וכמובן יש לכם גם אותי, אתם יכולים לפנות אליי בוואטסאפ, כמו שאתם שמים לב, אני תמיד נותן פה את הוואטסאפ שלי לייעוץ חינמי, וכמובן אני יותר משמח אם תעשו לי מנוי בערוץ היוטיוב, כל סוף סרטון אני משאיר פה את האופציה להירשם כמנוי, לייק מאוד מאוד יכול לעזור לי כמובן, ויש לכם כמובן את הקורס שלכם שמתעדכן מדי יום, בעוד ועוד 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 תוכן חינמי איכותי שאתם בעצמכם בוחרים איזה סרטון יעלה, ממש ממש ככה. אז תודה רבה לכם על ההקשבה, אני הייתי לידור ונתראה בסרטון הבא.